أقوى حاسد أخو شوخن ماني شلحي شعوخ لا مقودش נדודים. כבר בימי בית ראשון הגיעו ראשוני היהודים לתימן על דרכי מסחר של זהב ובשמים, אבנים טובות ותבלינים. אבל כל הדרכים, גם כשהתרחקו, הובילו את הלב למקום אחד בלבד, ירושלים. בימי בית שני היו בתימן משפחות כהונה, אשר שמרו על קשר חי עם המקדש ודבקו במסורתם גם כשנקפו הדורות. תחת שלטונות מתחלפים, דתות שונות ורדיפות, שמרו יהודי תימן על יהדותם בכל כוחם, על לימוד מדוקדק, על כתיבה קדומה ומדויקת, על הגייה טהורה ועל קריאה בתורה כפי שהועברה מאב לבן וממורי למורי. ותמיד פעמה בתוכם שירת הגאולה, שירת התקווה. כבר במאה השלישית הובאו יהודים מממלכת חימיר המתייהדת לקבורה בארץ ישראל, בבית שערים סמוך לקברו של רבי יהודה הנשיא. משפחות ויחידים קמו ועלו לארץ לאורך הדורות, ובהם הרשש, הרב שלמה עדני ורבי זכריה אל-דהרי. אבל הקול הגדול הגיע בשנת תרמ"א. לראשונה מאז חורבן בית שני מתארגנת עליית אעלה בתמר, ומאות משפחות קמות ועוזרות הכל כדי לעלות לירושלים. המסע היה מפרך ומסוכן, שבועות של הליכה בין הרים, שודדים בדרך, שערים שננעלו, שייט מטלטל באוניית מפרש ועוד מסעות יבשתיים בים של חול. אבל ליבם שר ומזמר את מילותיו של רבי שלום שבזי: נעלה לארצנו בשיר ובזמרה וברון והדרה. גל ועוד גל של עולים יוצאים לדרך המסוכנת, חלקם מתוך ערגה לציון, חלקם בעקבות הבצורת והרעב הכבד, חלקם בעקבות המצור, וחלקם לאור קריאתו של רבי אברהם טביב המוביל אחריו את יהודי צפון תימן. וב-1908 כבר מתגוררים בירושלים וסביבתה יותר מ-2,500 בני העדה. קריאתו של שמואל יבניאלי מאירה מחדש את החלום, ואלפים עולים לתימן אל המושבות החלוציות הקמות בארץ. בעקבות מאורעות תרפ"ט חידש האימאם את גזירת איסור עליית יהודים מתימן לארץ ישראל, ולמרות זאת מאות ממשיכים לעלות מדי שנה בסתר ובסיכון, מצטרפים למחתרות ולמפעל הקמת המדינה. הדרכים בישראל ומחנות העולים קשות מאוד: חום, רעב, מחלות, צמא, מחנות צפופים והורים הקוברים את ילדיהם וזקניהם בשולי השבילים. אלפים נקברים בדרך ובסמוך למחנות, אבל העולים ממשיכים ללכת. בשוב אדוני את שיבת ציון היינו כחולמים. ובשנת 1949, שנה אחת בלבד לאחר קום המדינה, מגיעה פריצת הדרך הגדולה: ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. לראשונה בהיסטוריה מתקיים מבצע הפלה במטוסים. מאות טיסות יוצאות מתימן ורבבות עולים פורסים כנפיים ומגיעים לארץ. יותר מ-50,000 יהודים בהמראה אחת של חלום עתיק. בכל מקום שבו דרכה רגלם הם השמיעו את קולם הייחודי הנאמן למקורותיו, והניפו בגאווה את דגל התורה והמסורת, ההתיישבות בארץ ישראל, ההגנה על הארץ ואהבת עם ישראל. ויהודי תימן שנשאו את חלום הדורות על גבם ממשיכים את סיפוריו שהחל לפני אלפי שנים וממשיך ונכתב דור אחר דור. ערב טוב לכולם.
ברשות שר המורשת עמיחי אליהו, שר התרבות והספורט מיקי זוהר, שרת החדשנות, המדע והטכנולוגיה חברת הכנסת גילה גמליאל, ומי שיזם וחוקק את החוק שמכוחו אנחנו מציינים היום לראשונה את יום לציון עליית יהודי תימן, חבר הכנסת יוני משריקי. חברי הכנסת הנכבדים, רבנים, ראשי קהילה, מכובדיי כולם. אני שמחה ומתרגשת לפתוח הערב את הטקס הממלכתי הראשון ליום ציון עליית יהודי תימן לישראל ולהנצחת זכרם של הנספים בדרך לישראל. כבת העדה, כן, אני מן חגנה, וכמי שנושאת את השורשים התימניים שלה בגאווה, המעמד הזה מרגש עבורי באופן אישי במיוחד. סבתא שמעי, זכרה לברכה, מי שגידלה אותי, עומדת עכשיו אל מול עיניי. גם סבתא זהרי המשוררת, שציון גולן, שתכף יעלה על הבמה, מכיר אותה מקרוב, גם היא ניצבת אל מול עיניי. מחייכות אליי שתיהן באהבה ובשקט העוצמתי והאצילי שלהן. כשאני רואה אתכם כאן באולם היום, את המבטים שלכם, אני רואה אותן ואותם, את הדור ההוא שעיצב את מי שגדלנו להיות, אחיי ואחיותיי בני תימן. במשך דורות נשאו יהודי תימן בליבם את חלום ציון. הם שמרו עליו בלילות, לילות ארוכים של תפילה, בשבילים צרים של מסע ובצליליה של שירת האבות. מן הפיוט העתיק אשאל אלוהי, נשאה קהילה את המילים נעלה לארסנו בשיר וזמרה ברון והדרה, והם אכן עלו. חלקם הגיעו אל ארץ ישראל וחלקם מתו ונשארו בדרך, אבל דרכם, אמונתם ומורשתן ממשיכות לפעום בלב הדורות. והערב הזה מוקדש לכולנו, אנשי עדת תימן, שבפעם הראשונה מאז קום המדינה זוכים לערב ממלכתי המוקדש כולו לעליות, לסיפורי המסע ולזכר הנספים שלא זכו להגיע. וגם התכשיטים וספרי התורה שלא זכו להגיע, כי המטוס, אתם זוכרים, לא היה יכול להמריא מפאת הכובד. נכון, אין משפחה שלא מכירה את הסיפור הזה. עד עכשיו אני רואה את הכאב בעיניים של סבתא שמעי כשסיפרה לי איך ביקשו ממנה להוריד את התכשיטים, אחרת המטוס לא יצליח להמריא, והיום אני עונדת את אחד התכשיטים שלה כאן על אצבעי. עם השנים לסיפור הזה התלווה גם צחוק, זאת הייתה הבדיחה המשפחתית, אבל זה הסיפור של כל משפחה שהגיעה מתימן. והערב אנחנו כותבים פרק חדש בתולדות העלייה של עם ישראל. אתם, ההורים שלנו, הסבים והסבתות שלנו, אתם החלוצים האמיתיים שיצאו לדרך, שכילדים שמעתם סיפורי זוועה, גזרות קשות בצד גילויי גבורה ואומץ, חוויות של רעב, מחלות, סכנות, טרגדיות קורעות לב ומסעות מפרכים. ולמרות הכל, עליתם לארץ. למרות האתגרים, קשיי הקליטה שחיכו לכם כאן היו רבים, הקמתם דור לתפארת, הייתם שותפים מלאים להתיישבות, להגנה ולהקמת המדינה. ואנחנו, הדור השני, השלישי, הרביעי, ויש גם דור חמישי, אנחנו נושאים את המורשת הזאת בגאווה ובאהבה. לא רק את המרק והחילבה והג'חנון בשבת בבוקר, את כל מורשת תימן המפוארת אנחנו נושאים. והערב, לראשונה, המורשת הזאת זוכה לעמוד בלב הזיכרון הלאומי, וברוח זו נבקש לפתוח את הטקס בברכה מיוחדת מנשיא המדינה, מר יצחק הרצוג, וראש הממשלה, מר בנימין נתניהו. מכובדיי כולם, אחיותיי ואחיי, יוצאי קהילת יהודי תימן היקרים, היום אנחנו ניצבים ברגע היסטורי. לראשונה בתולדות מדינת ישראל מופיע בלוח השנה הממלכתי יום מיוחד המוקדש לעליית יהודי תימן. עלייה עתיקה, טבעית, מתמשכת,
שקדמה למדינה, ולעיתים אף קדמה להיסטוריה הציונית שמוכרת לנו. אלפי שנים החזיקה קהילת תימן בלהבת הכיסופים לירושלים, לא כאידיאולוגיה מופשטת, לא כהצהרה, אלא כדרך חיים ממשי. העלייה לארץ ישראל לא הייתה מבחינת המהפכה, אלא המשך טבעי. לא מרד כנגד המציאות, אלא נאמנות לקריאה המהדהדת, למצפן ולמצפון העתיק. כך תיאר זאת אחד מהגדולים ביותר, הרב יוסף קפח, זכר צדיק לברכה. הוא אמר, כל הפזורה היהודית היו שם כזמניים. העלייה הטבעית נמשכה באופן טבעי ורגיל. הציונות נוצרה כתרופה להתנגדות לעלייה, ובאין מחלה אין צורך בתרופה. כך, מכובדיי, העלייה הזאת באמת לא זקוקה לדרמה, היא אולי אחת המתנות הגדולות ביותר שהעניקה יהדות תימן לעם היהודי. תזכורת לכך שהשיבה לעמנו ולאדמתנו היא טבעית יותר מכל גולה. אבל לצד הכיסופים, הבאתם עמכם מתנה נוספת, תודעה עמוקה מאוד של אהבת ישראל ואחדות. חכם שלום יצחק הלוי, ממנהיגי העדה התימנית בארץ, אמר דברים שראוי שכל בית בישראל ילמד וילמד. הוא אמר כך, מיזוג גלויות אין פירושו ביטול עדות מסוימות על ערכיהן, אלא צירוף הערכים החיוביים שבכל עדה ועדה, למערכת אחידה של הערכים שעל ברכיהם יחונכו הדורות הבאים. זהו אכן אחד היסודות העמוקים של החברה הישראלית. לא טשטוש, לא מחיקה, אלא צירוף. לא אחידות, אלא אחדות. וזו הקריאה שאנחנו נדרשים לה היום בכל העוצמה, בתקופה של שבר לאומי, של ימים אחרי מלחמה, של פצועים, של משפחות שכולות, של חללים חטופים, שעדיין לא שבו לנוף מולדתם, אנחנו רוצים לראות את כולם בבית. בדיוק בעת הזו עומד סיפורה של קהילת יהודי תימן ומאיר לנו את הדרך, והוא בולט ומהדהד גם במלחמה הגדולה שעברה עלינו. בכל הנגזרות אתה רואה את הסיפור של עליית יהודי תימן בכל הכוח. איך לשמור על זהות ייחודית בלי איום על הכלל, איך לשזור מסורת שלא מחלישה אלא מחזקת, איך בכל בית כנסת תימני, בכל פיוט, בכל חומש מנוקד, אצל כל ילד שנשלח ללמוד אצל המרי, נטוע הרעיון העמוק של מסורת שמחזיקה זהות ומכוונת במקום אחד, ארץ ישראל ומדינת ישראל. אז תודה. תודה על המסע הארוך, ארוך הדורות. תודה על ההשראה, תודה על הנאמנות לדרך, תודה על התרומה העצומה שאתם נותנים למדינת ישראל, בחזית, בעורף, בבית ובקהילה וברוח. ותודה לך, חבר הכנסת יונתן משריקי, על היוזמה החשובה הזו ועל התרבות והמסורת שאתה מסייע לשמור ולשמר. כולי תקווה ותפילה שיום עליית יהודי תימן יהיה יום של תקווה, של זהות, של איחוד ולא של טשטוש. ושנזכה יחד כבני אותו העם לראות את ישראל נבנית, שוזרת, מתחדשת וחזקה מאי פעם. תודה רבה, עלו והצליחו. אני רוצה לברך את חבר הכנסת יוני משריקי ועל היוזמה החשובה הזאת של הכנס באמת להעריך את המורשת של יהודי תימן שתרמו כל כך הרבה למדינת ישראל טרם הקמתה, בהקמתה ולאחר הקמתה. בעצם היום הזה אנחנו רואים את התרומה שלהם בכל תחום ותחום. אני רוצה להודות לכם, לך היקרים, ואני רוצה להודות לך יוני. תודה רבה ותמשיכו בעשייה הגדולה שלכם. אני מתכבדת להזמין את שר המורשת הרב עמיחי אליהו, האיש שמוביל את המשרד האמון על חיזוק הזהות היהודית, על שימור המורשת והעמקת הקשר לסיפורי העליות ולשורשים של כולנו. כבוד השר, בבקשה. אחיי בני תימן, ערב טוב לכם, איזה כיף שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. תודה רבה לחברי היקר, חבר הכנסת יונתן משריקי, שבסייעתא דשמיא הגדולה, כשהוא בא אליי עם רעיון, בדיוק הייתי בידי
עם הספר שמספר את הסיפור של יהודי כנרת, יהודי תימן שעלו לכנרת עם בית המוטור, וככה הקדוש ברוך הוא הכניס לנו את החיבור הזה ואת השליחות הגדולה הזו להתגאות בעלייה המכובדת הזו, שמקומה לצערנו לא היה בספרי ההיסטוריה שלמדתי עליהם. תודה רבה ליונתן משריקי. ברשות חבריי הנכבדים, גיבור ישראל מר אביגדור קהלני, השר לשעבר הרב משולם נהרי שנמצא פה, רבנים חביבים, בני העדה היקרה, אמרתי אעלה בתמר. כך אמרו לעצמם מאות יהודים מתימן בשנת תרמ"ו, כשארזו את מעט חפציהם, אני מסתכן פה שאני אומר מעט חפציהם לתימנים, אבל בסדר, ויצאו למסע של אלפי קילומטרים דרך מדבריות שוממות וימים סוערים אל ארץ הקודש. המילה בתמר היא אותיות תרמ"ו, וזה לא היה צירוף מקרים, זו הייתה אמונה צרופה. אבל אני רוצה להזכיר לכם, היושבים פה, שכשהם הגיעו לארץ לא קיבלו את פניהם בשמחה, לא קיבלו את פניהם בפרחים. אחרי המסע הקשה שהם עברו, אחרי התלאות, אחרי האנשים שהם קברו בדרכים, הם הגיעו לירושלים עיר הקודש, ושם לא נתנו להם להיכנס אל העיר העתיקה, והם הלכו אחרי המסע המתיש הזה לגור בתחילה במערות באזור כפר התימנים בירושלים, ולאחר מכן כשהם הקימו את כפר התימנים בהתיישבות. 300 נפשות הגיעו לפה לארץ ישראל בעלייה הזו ב-1881, הרבה יותר מהבילויים המפורסמים שהיו כ-15 נפשות. 15 נפשות של הבילויים שהיו ב-1882 מול 300 נפשות של יהודי תימן שעלו, ולצערנו לא סיפרו את הסיפור הכל כך מלא השראה שלהם בספרי ההיסטוריה של מדינת ישראל. אבל הם היו החלוצים האמיתיים. יהודי תימן, כן, הם שומרי הגחלת של עם ישראל. יותר מ-2500 שנה הם שמרו על זהותם היהודית, על לשון הקודש בהגיעתה הצחה, ואני לא אעשה את מה שעשה הנשיא וינסה להגיד פה איזה משהו שלא תתקנו אותי כולכם. על המסורת של התפילה, על הנוסח, כפי שפעם ראיתי מישהו בתפילה, חזן בתפילה, בקריאה בתורה תימנית טועה, אמרתי לעצמי, ברור שלא עשני חזן בתפילה של תימנים. בעוד הקהילות היהודיות האחרות בעולם חוו שינויים והשפעות חיצוניות, יהודי תימן נשארו נאמנים למקורות. הרב אברהם יצחק הכהן קוק זצ"ל, בשומעו על עליית יהודי תימן, כתב לאביו בהתפעלות, הם אנשים שמסתפקים במועט, כמעט כולם, כך הוא כותב, תלמידי חכמים גדולים. אין בהם עם הארץ, כולם יראי שמיים. והתימנים מתפללים 3 תפילות ביום בכוונה. שקדנים בתורה וביראת שמיים. ראיתי במקום אחר שמישהו כתב שהלוואי עליי תפילת נעילה כמו תפילת מנחה של אותם עולים שעלו ב-1881. אבל גם לצד הערכה הגדולה שהם קיבלו מדמויות שהיו פה בארץ ישראל, כשהגיעו יהודי תימן לארץ, הם לא פעם נתקלו בגישה מורכבת, נגיד את זה בלשון המעטה. היו כאלה שראו בהם הזדמנות לשיתוף פעולה, אך לא לשיתוף פעולה מהסוג הרצוי. לא כשותפים לחזון הציוני, אלא כחומר אנושי זול יותר מאשר העובדים האירופאים שדרשו תנאים הוגנים. שוב, תקראו את זה בספרים. אחד הפעילים
שנשלח לתימן, כן? חילק עלונים שהזהירו, ארץ ישראל נקנית רק בייסורים. הוא הביא 1,500 נפש, מספר אגדתי לימים האלה, אך מה שהעולים האלה קיבלו היו לא מעט ייסורים. אני אומר לכם שוב, גם בקריאה של סיפורים מאותם ימים, גם ממאמר שכתב ברל כצנלסון שנקרא משפט צדק, שם הוא כובל וכותב שאחדים מבני עמנו רצו להפוך את נשות העולים יהודי תימן לעבדים. הם היכו אותם לא מעט פעמים, עשו להם משפט שאינו משפט צדק, שיכנו אותם ברפתות, במרתפים, בבית המוטורו אם אתם זוכרים, במחסנים. את השכונות שלהם בנו בריחוק של 400 עד 700 מטר מהמושבות, זאת בכדי שיהיו קרובים מספיק לעבוד, אבל רחוקים מספיק שלא יפריעו. הרב אמורי, איך הוא אמר קודם? אמרי. הרב דוד בן ישראל צעירי, שופט, דיין, שעלה עם משפחתו במחוז שרעי בתימן בשנת 1909, הוא כותב אגב על הילדים שלו, אחת הילדות שלו שנפטרה בבית המוטור. יש כדאי לקרוא את אסופת מכתבים. בכלל, אם יש לכם, פה אני קורא לכם, אחי בני תימן. אני אומר לכם ומבקש מכם, מכיוון שאנחנו רוצים לשמר את ההיסטוריה, ומכיוון שאני במשרדי, במשרד המורשת, אוסף את הדברים האלה. אם יש לכם חומרים, אל תאבדו אותם. אם יש לכם מכתבים ישנים, אם יש לכם סיפורים, אני מבקש מכם בשם עם ישראל, לדורות, תשמרו אותם. בעזרת השם, גם אחרי הכנס הזה, אנחנו נמשיך ונפתח את הסיפור המופלא. ולכן, אני בטוח שיש לכם סיפורים של הסבים והסבתות שלכם. אני בטוח שיש לכם תמונות ישנות, שיש לכם דברים. אני ממש מבקש מכם, תשמרו את זה, יבוא יום, אני מקווה שמהר, שאנחנו נאסוף את כל הפריטים האלה, ונקים מרכז שלא יספר רק את הסיפור של התכשיטים שנשארו בתימן, אלא סיפורי המורשת, סיפורי ההשראה, סיפורי החזון והשירה, סיפורי משאת הנפש והגבורה של יהודי תימן, שהם שייכים לא רק ליוצאי תימן, כיוון שאנחנו כולנו אחים אנחנו, וגם אני, שאני מגיע רבע מעיראק, רבע ממרוקו, רגע מאשכנז, לא יודע אפילו את כל... גם אני, חלק מהמורשת שלי היא הסיפור של יהודי תימן. והמורשת הזו ראויה וצריכה להיכתב לדורות. כי יש בה את הכל. יש בה את השירה ואת משאת הנפש. יש בה את האתגר ואת הנדודים. יש בה את הרוח שבמפרש. יש בה את מה שאני צריך כיהודי, והעם הזה צריך כעם, בשביל שהוא ימשיך לנסוע קדימה, שהוא ימשיך להתקדם. אחי בני תימן, אוהבים אתכם, גאים בכם, אתם ההשראה שלנו, אתם התפילות שלנו. תודה רבה לכם שזיכיתם אותנו להיות חלק מהערב הזה. לילה טוב וערב טוב. תודה רבה. בחרנו הערב לתת את המקום הראוי להנצחת הנספים בדרך. עשרות אלפים מבני קהילתנו יצאו לדרך הארוכה מתימן לארץ ישראל. מתוכם רבים, גברים, נשים, זקנים, צעירים ותינוקות לא זכו להגיע אל היעד הנכסף, אל ארץ ישראל. הם נפלו ומתו בדרכי המדבר, בשיירות, במחנות המעבר, ורבים מהם שמותיהם לא נכתבו בשום ספר, והם לא זכו למקום של כבוד בזיכרון הלאומי. הערב, בטקס הממלכתי הראשון מסוגו, אנחנו מבקשים להעלות את שמם, לזכור אותם, ולכבד את דרכם ואת חלומם שלא זכה להגשמה. ביציאה מן האולם, בכניסה הראשית, הקמנו קיר הנצחה, ובו רשימת השמות הידועים לנו כיום. אני מזמינה אתכם, משפחות העדה, דור העולים והצאצאים, להוסיף שמות כדי שנוכל ביחד להנציח את כולם. כולם אחינו גיבורי התהילה.
מתוך אלפי הסיפורים הכואבים והמרוממים, נשמע סיפור אחד, סיפור העלייה של מרים ליבי, אישה צעירה שיצאה לדרך עם משפחתה ונשאה בליבה את האמונה שתביא אותה אל הארץ המובטחת. אני מרים ליבי, נולדתי בעיר מודן בצפון תימן, בבית חם ועמיד. כשהייתי בת 12 הגיע שליח מהארץ ובישר שהדרך לישראל נפתחה. המשפחות שלי ושל בעלי משה ארזו את מטלטליהן ויצאו למסע. הפרידה מתימן כאבה, חיינו שם היו טובים, אבל בלב בערה אש אחרת, אש הכיסופים. צעדנו ימים ושבועות בחום צורב ובקור לילה מקפיא. סבלנו מתלאות הדרך, משודדים שגנבו את כספנו, ממחסור, מפחד, ועדיין המשכנו. האמונה נשאה אותנו צעד אחר צעד. בשלב מסוים התפצלנו ממשפחתו של בעלי. נשארתי עם משפחתי והלכנו לכפר שבו הכירו אותנו הערבים ואפשר היה לשרוד. שם התבגרתי. תוך חודש 3 מאחיותיי נפטרו, ואחר כך גם אמי חלתה ומתה. לפני מותה חששה אמי שלא תעמוד במסע, ששערה יתמלא קינים, וחתכה את צמתה. אחרי מותה החזקתי את הצמא קרוב לליבי, נשמתי את ריחה כאילו עודנה כאן, עד שיום אחד נעלמה לי. היינו קרובים למקום קבורתו של רבי שלום שבזי. אבי ואני הלכנו להתפלל. שתיתי מן המים שעל קברו בתקווה למזור, אבל התקווה לא עצרה את האסון. גם סבי, גם אחותי האחרונה וגם אבי נפטרו. כשאבי מת, משהו בי נסגר, ליבי נאטם. נשארתי ילדה בת 15, לבד, באמצע הדרך לארץ ישראל. מכרתי את מעט התכשיטים שהיו לי, ושלחתי שליח שילך 4 ימים לקרוא לבעלי. הוא הגיע, וכך המשכנו יחד את המסע. ארוך, קשה, אינסופי, עד שהגענו למחנה גאולה. שם, כשהתבשרנו על הקמת המדינה, נולדה ביתנו הבכורה מזל. הבטחתי לעצמי שאעלה לארץ כנצר אחרון למשפחתי, שאקים כאן דור חדש, דור של חיים, אמונה והמשך. היום אני בת 102, יש לי 52 נינים ו10 חימשים כן ירבו. אני, הילדה ההיא ממודן, כן, הפכתי לשושלת, וזה הניצחון שלי. עם ישראל חי. איזה יופי. אני מתכבדת להזמין אל הבמה את שרת החדשנות, המדע והטכנולוגיה, חברת הכנסת גילה גמליאל. גילה גמליאל לא נמצאת איתנו, אז אנחנו נזמין לשאת דברים את השר לשעבר, את חבר הכנסת לשעבר, משולם נהרי, וגם השר לשעבר. חבר הכנסת לשעבר, משולם נהרי, השר לשעבר, בבקשה. הנה הוא מגיע, וכבר הלפיד מחכה לך כאן על הבמה, כדי שתוכל להשיא את הלפיד ולהדליק אותו.
تشوقوثي بخا حشقي وعبوثي لخولي بي وخيل يثاي لخو روحي ونشموثي هشيبني وشوفو وثير ساعات تشوفوثي هشيبني وشوفو وثير ساعات أشوفه ذي لخو يضاي لخو رغلاي ومن مخي تخونو ذي لخو عصمي لخو دومي وعاري عيم جويوثي هشيبني وشوفو وثير ساعات أشوفو ذي هشيبني وشوفو وثير ساعات تشوفو ذي نا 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 لخو أزعاق بخو أذباق عذي شوفي لأذموثي لخوني بعذي حاي وأفكي حريم ذي هشيبني وشوفو وثير ساعات تشوفو ذي هشيبني وشوفو وثير ساعات تشوفو ذي وخل خم بروخي תודה רבה לציון גולן, וכעת השחקן שי זביב יספר את סיפורו של הרב שלום קיסר.
מוזוי משפחות, יוסנו למסענו לארץ ישראל, ביודענו כי הדרך קשה היא ומלאת חתחתים, והשמש קופחת על ראשנו, אולם חלומנו לעלות לציון הוא שנושא את רגלינו. בראש השיירה הוליכונו משפחת השש, ביודעם את הדרך הסכינו להיות הראשונים עבור כולנו, בני קהילות תימן שדורות רבים חולמים להגיע לארץ אבותינו וחמדותינו. והנה הגיע אותו היום בו אמרנו, או חזו בתומר, אעלה בתומר או חזו בסנסינוב. קוטון אני הייתי כבן 6, ולמרות שידענו את סבל הדרך, יצאנו לדרכנו מביתנו בשמחה, בצנעה, לכיוון העיר חודיידה. 10 ימים הטלטלנו בדרכים על גבי החמורים, השמש מכה על ראשנו ושופכת חמותו על גבנו הסונום, ואימת שודדי הדרכים מעלינו. אני זוכר איזה לילה שהתנפלו עלינו על שודדים, ואמי החביאה אותי מאחורי אחד הסלועים, ואני אחוז פחד ואימה. מדי יום עצרנו ליד הנהר לנוח את נפשנו, ובישלנו לנו מעט גהווה, ואכלנו פתות על סמנה. 10 ימים קשים אלו הגיעו לקיצום, שנכנסנו לחודיידה. אך לרוע מזלנו, המושל הטורקי לא הרשה לנו להפליג, ונותרנו 4 חודשים תמימים בחום הכבד. כספנו אוזל, אין אוכל לא לנו ולא לבהמות שנשאו אותנו, ונאלצנו לישון על הארץ תחת כיפת השמיים. שב סבונו רחשים מוצצי דם ונושאי מחלות. נושאנו ראשנו וליבנו אל האל שבמרומים, שאם ננעלו דלתי נדיבים, דלתי מרום לא ננעלו. משפחות רבות לא עמדו בייסורים וסבו לאחור לצנעה, ויש מהם שפנו להודו. אך אבי ואמי מכרו את החמורים עליהם רכבנו בהתעקשותם לעלות לארץ אבותינו. לפני שוכבנו לישון, אמי הייתה מפזמת לנו, ציונו ושמעיני בכנר נג'ני, ואבי היה עונה לה, כחי סדו ונסעה ונתעדן ונסבע. בסופו של דבר הצלחנו לגרום למושל לאשר לנו את ההפלגה, ועלינו על אונייה קטנה ורעועה לכיוון מצרים, ומשם לארץ חמדו. ההתרגשות אחזה בי שאנו נהיה בהר הציון, אבל מעי התהפכו עליי בסירה הקטנה והכיתי את המעט שאכלתי. ולא רק אני אלא כולנו, נשים, זקנים וטף, אבל אמי החזיקה אותי, ליטפה אותי ולחשה לי כי שווים הייסורים עבור ארצנו הקדושה. בסופו של דבר הגענו לסואץ, רוחות חמסין נושבות עלינו, והחול ממלא את פינו ואת פנינו. משפחות רבות שהגיעו עד לכאן, אזל להם הכסף ולא יכלו להמשיך ונותרו במצרים. יצאנו 200 משפחות, נותרנו 15 משפחות בלבד. בליל ראש חודש ניסון, חודש הגאולו, הגענו בשלום לנמל יפו, ואנחנו תשושים ורעבים וכואבים, אבל פינו נשק את אדמת ארץ ישראל הקדושה. ומשם עלינו על בהמות למסענו האחרון מיפו לירושלים, ופינו מלא שירו. עוד אנו על גב החמורים ועל אחד הזגנים, ביקש להתקדם לפנינו ולהודיע על אנשי ירושלים ששיירת תימן עומדת להגיע לשערי העיר, כדברי המשנה, ביקורים.
הגיעו קרוב לירושלים, שלחו לפניהם, וכל בעלי האומנויות שבירושלים עומדים לפניהם ושואלים בשלומם, אחינו, אנשי המקום פלוני, באתם לשלום. עוד אנו בעקבותיו ומצפים ליציאת בני ירושלים לקראתנו, כמנהג בית המקדוש, ועל שיירון עצרו, ועל מה התקהלות? עדו על זוגן שמיהר להודיע, נפל ומת. ואני ילד בן 7, אני רואה אותו מוטל על פני אדומו. גופו לא הסכין לעמוד בתלאות המסע, ובשערי ירושלים נופל. אנשים פתחו ביללות צער, וילודים נפחדו, אבל אני ראיתי את נשמתו פורחת ועולה עד כיסא הכבוד שניצב לו בירושלים של מעלה, כיסא הכבוד השמור לאלה שלא ויתרו ונלחמו עד נשמת אפם האחרונה במסע לירושלים. על גברים עייפים ובנותם אבי נשאו את אותו זוגן על כתפיהם, וכך בשעת הערב נכנסנו לעיר. בני ירושלים לא עמדו לקבל את פנינו, אלא הביטו בנו בתדהמו. אתם לא יהודים, גלו. לבושים היינו כבני תימון, כבני אנשי מדבור, רזים וכחושים מהדרך, עורנו כאב ושפתנו שפת ארץ תימון. לא הכירו בנו ולא ידעו כי מדברים אנו בשפת הקודש. רק כאשר הראינו להם את הציצית שעל גופנו וקראנו בקול ובהתרגשות, שמע ישראל, נחה דעתם. ברוכים הבאים. רבותיי, זה היום עשו אדוני, נגילה ונשמחה בו. בירושלים גדלתי והפכתי להיות סופר סתם, ובכל פעם שקולמוסי היה חורט את המילה ציון על הגביל, נזכר הייתי באותו ערב מיוחד ופלאי בו נכנסנו בשערי העיר וקראנו כולנו ביחד בקול ובהתרגשות, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוכים תהיו. ערב טוב. כפיים, כפיים. سرمناتي وحمدا حنقي سرمناتي وحمدا ידיים של כולם, גבוה! سرمناتي وحمدت حنقي سرمناتي وحمدت حنقي وبسيفرو لحيا يفتح
שמח. יוני משריקי. الجبارات شبوطي حزاقي الجبارات شبوطي حزاقي وردادويد يقوم ويشي زبان وردادويد يقوم ويشي زبان ראיתי שלא יכולתם שלא לזוז על הכיסאות, גם אני מאחורי הקלעים עם הצעד התימני. תודה רבה לציון גולן ולחיים ישראל, המחרוזת היפהפייה ששמענו עכשיו, מורכבת משירים ומפיוטים שתפסו מקום מרכזי בתרבות העדה התימנית, וחלקם הפכו לנכס תרבות של העם כולו. רבים מהם ביצע במשך עשרות שנים הזמר האהוב אהרון עמרם, שנפטר לפני פחות משנה בחג השבועות האחרון. כמה היה מתאים שהוא יהיה כאן הערב על הבמה הזאת, לשיר את השירים שהפכו להיות חלק מן הזהות שלנו, מן הזיכרון שלנו, ומן הדרך שעשו אבותינו מתוך געגוע אמיתי, אישי ועמוק. אנחנו מבקשים לכבד את זכרו של אהרון עמרם ולהתנחם עם הצלילים הייחודיים שהותיר וחקוקים בליבנו לעד. אהרון עמרם נולד בתימן ועלה לישראל כילד קטן עם נשמה גדולה וקול שנולד מתפילה. עוד בילדותו למד את ניגוני בית הכנסת ואת שירת האבות שעברה מדור לדור, והביא איתו לארץ את הצליל העתיק של יהדות תימן, צליל של געגוע, של אמונה, של אהבה לציון. הוא שר והלחין את שבזי, לימד דורות של תלמידים,
והקדיש את חייו לשימור הפיוט ולחיבור שבין מסורת עתיקה למוזיקה ישראלית חדשה. כשפתח את פיו לא היה צריך מגבר. קולו מילא אולמות, חצה גבולות והחזיר את הפיוט והשירה היהודית אל לב הבמה הישראלית. עמרם לא שר בשביל התהילה, הוא שר בשביל הנשמה, בשביל הדורות הבאים. בשירתו נשמעו קולות האבות, ובין הצלילים נולדה תקווה חדשה. אהרון עמרם איננו איתנו עוד, אבל קולו ממשיך להישמע בבתי הכנסת, בשמחות, בהופעות ובלבבות של כולנו. לאורך עשרות שנים נישאו הסיפורים, סיפורי העלייה, האמונה והכאב, אבל הם לא זכו לבית רשמי, למקום קבוע בלוח השנה, עד שחבר הכנסת יוני משריקי קם, התעקש, הוביל, והפך את הזיכרון הזה לחוק בספר החוקים. הערב הזה, ההיסטורי, הממלכתי, הראשון מסוגו, מתקיים בזכותו. בזכות המחויבות, החזון והאהבה העמוקה שלו לקהילה ולמורשת אבותיו, ועל כך נבקש להגיד לו הערב מכולנו תודה גדולה. אני מתכבדת להזמין לבמה את נשיא האגודה לטיפוח חברה ותרבות מורשת יהדות תימן, את דוקטור יגאל בן שלום, ואת יושב ראש המועצה הציבורית במרכז זלמן שזר, גיבור ישראל אביגדור קהלני, להענקת תעודת כבוד. מתכבדת להזמין את חבר הכנסת יוני משריקי לעלות לבמה. תודה רבה למכובדים, חבר הכנסת משריקי. עשרות שנים ניסו אישי ציבור, כולל ידידי אביגדור קהלני כשהיה שר, לקדם חוק לנושא של עליות תימן. גם אבי מורי עובדיה בן שלום וגם אני כאגודה לטיפוח חברה ותרבות ניסינו. והנה ב-25 בפברואר 2025 הצליח חבר כנסת שזו הקדנציה הראשונה שלו, יוני משריקי, להעביר את החוק, ועל כך ניתנת לו תעודת הוקרה על פעילותך הציבורית המשמעותית ועל היוזמה שהביאה בהצלחה לחקיקת החוק לציון ממלכתי של עליית יהודי תימן לישראל והנצחת זכרם של הנספים בדרך. על פעילותך המתמדת להנצחת מורשת יהודי תימן, חיזוק מעמדה והאדרת תרומתם של יוצאי תימן למדינת ישראל. בזכות מחויבותך
ראייתך הרחבה ואמונתך בצדקת הדרך, נחקק בכנסת חוק היסטורי המעניק מקום של כבוד לסיפורם של העולים ולזכרם של הנספים במסע אל ארץ האבות. בשם קהילת יוצאי תימן בישראל, תודה על עשייה משמעותית, מסורה ומלאת לב. בטקס לציון עליית יהודי תימן לישראל ולהנצחת זכרם של הנספים בדרך, תשפ"ו 2025, נשיא תימן, האגודה לטיפוח חברה ותרבות, דוקטור יגאל בן שלום. תודה רבה למכובדים. חבר הכנסת משריקי, אני רוצה לבקש ממך להישאר על הבמה ולשתף אותנו בכמה מילים ברוח הערב הזה. מכובדיי כולם, ערב טוב. ידידי, האמת שאני מתרגש מאוד, ידידי דוקטור יגאל בן שלום, גיבור ישראל אביגדור קהלני, שר לשעבר הרב משולם נהרי, רבים ונכבדים, חבריי, אחיי, חיילי צה"ל הגיבורים שנפטרו במהלך מלחמת חרבות ברזל למען הגנה על המולדת, מעל לכולם זקני העדה, נושאי הלפיד, מכובדיי כולם. הזורעים בדמעה, ברינה יקצור. הערב הזה אנו קוצרים ברינה את מה שנזרע בדמעות של דורות. אני עומד כאן מולכם, נרגש, והלב באמת רועד מהתרגשות, לא רק כחבר כנסת, לא רק כמי שיזם את החוק, אלא כבן למורשת מפוארת, כחוליה בשרשרת שלא נותקה מעולם. זהו למעשה רגע היסטורי, לראשונה בתולדות מדינת ישראל. אנחנו מתכנסים לטקס ממלכתי רשמי מתוקף חוק שחוקקנו בכנסת ישראל, כדי לומר בקול צלול וברור, הסיפור של יהדות תימן הוא לא סיפור שוליים, הוא איננו פרק נשכח. הסיפור של יהדות תימן הוא אבן ראשה בבניינה של ארץ ישראל. לפני כשנה, כשזכיתי להביא את החוק יום לציון עליית יהודי תימן ולזכר הנספים בדרכם ארצה לאישור סופי במליאת הכנסת, ידיי רעדו. שנים ארוכות מדי הסיפור הזה סופר בלחישה, שנים ארוכות הוא היה נחלתם של בני העדה בלבד. היו שדיברו על מרבד הקסמים ועל המטוסים, אך שכחו לדבר על הדרך, ובעיקר שכחו לדבר על המחיר. את המחיר הזה אני מכיר מהסיפורים עליהם גדלתי, הסיפורים של סבתא נדרה, אמו של סבא שלמה, שלא זכתה להגיע לארץ. היא נספתה בחשד בדרך הארוכה והכואבת שעולי תימן עברו לפני המסע לציון. הזיכרון הזה מלווה אותנו כדור, ומזכיר שהערב הוא רגע של תיקון לדורות. אישור הצעת החוק הוא הצהרה. ההיסטוריה של יהדות תימן היא לא פולקלור, היא לא רק ריקוד צעד תימני או מאכל עדתי, זה סיפור גבורה שצריך להילמד בכל בית ספר, בכל תנועת נוער ובכל קורס קצינים. אנחנו נעבוד על זה. בחודש שעבר ציינה משפחתי את יום האזכרה של סבא שלי, מורי שלום עדן, עליו השלום. סבא שלום, זיכרונו לברכה, וסבתא ברכה שתיבדל לחיים ארוכים, עלו ארצה בשנת 49 למחנה עין שמר. זוג צעיר שעדיין לא מלאו לו 20. הם התמודדו עם קשיי קליטה עצומים. בשעה שסבא שלום עבד בכל עבודות כפיים הקשות, היה טייח, סלל כבישים, חרש, זרע ונטע עצים ביערות קק"ל, וכמוהם עוד רבים אחרים שנשלחו לאזורי הביצות סביב הכנרת ובידיים חשופות ייבשו ובנו והפריחו את השממה. המסע הזה של עליית יהודי תימן ממשיך גם דרך סיפורם של סבי וסבתי מצד אבי. סבא
רבי שלמה משריקי, זיכרונו לברכה, וסבתא מזל, שתיבדל לחיים ארוכים ולשלום, עלו גם הם בשנת 49 לעין שמר כנשואים צעירים, ומיד מצאו את עצמם חלק ממערכת המדינה שבדרך. סבא שלמה התגייס כחובש בצה"ל, מעין שמר הם המשיכו למעברה בתלפיות ומשם לקטמונים בירושלים, וגם הם לקחו חלק פעיל ודומיננטי בבניין הארץ, בעמל כפיים ובאמונה פשוטה. כשסיפרתי לסבתא מזל שהחוק עבר בכנסת ושהמדינה סוף סוף מכירה ביום הממלכתי שיציין את המסירות של העולים מתימן, ראיתי על פניה מין אור קטן של נחת, תחושה שהמאמץ והדרך הארוכה של הדור שלהם סוף סוף מקבלים מקום, רגע של שקט כזה, שבו מבינים שההיסטוריה המשפחתית הופכת למעשה להיסטוריה לאומית. את רוח הכמיהה של יהודי תימן לציון, את הכוח העל האנושי הזה, מתאר גדול המשוררים מורי שלום שבזי, זכותו יגן עלינו, הוא אומר: לו יש רשות לי אעלה עד חברו תוך שערי ציון אשר הם נהללים. שימו לב למילים רבותיי, לו יש רשות לי. דורות שלמים חלמו על הרשות הזו, דורות שלמים חלמו רק לראות את שערי ציון, והנה אנחנו כאן ימים ספורים לפני חג החנוכה. סיפורה של העלייה הזו מזכיר יותר מכל את פח השמן הטהור, כד קטן שהיה חתום בחותמו של כהן גדול, שמר על טהרתו בבידוד מוחלט במשך אלפי שנים, וכשהוא נפתח כאן בארץ ישראל הוא הפיץ אור יקרות. תראו את העדה הזו היום, איזו תרומה אדירה. אך לא רק בחומר, תראו את עולם התורה, את עולם הישיבות, את גדולי הדור, את הדיינים. תראו את התרבות הישראלית, הניגון התימני שהפך לפסקול של כולנו, הספרות, האומנות, השילוב המופלא הזה בין ספרא וסייפא, בין עדינות נפש לבין נחישות של ברזל, בין תורה ועבודה, הוא המתנה שיהדות תימן העניקה למדינת ישראל. אני רוצה לסיים בפנייה לדור הצעיר שחלקם גם נמצא כאן. שאו את ראשכם בגאווה. המורשת שלכם היא מורשת של גדולי ישראל, של חכמים, של גיבורים. אל תיתנו למנגינה הזאת להיפסק. רבותיי, ברשותכם, הערב הזה הוא לא ערב שיוצא כלאחר יד. אתם יכולים לשים לב בוודאי להשקעה הגדולה, ולכן אני מבקש לעבור לכמה מילות תודה, וישנם הרבה כאלה שמגיע להם, ואני מתנצל מראש אם אני אשכח את חלקם. היה כאן השר עמיחי אליהו, שלא היה קשה לשכנע אותו, שר המורשת, שנרתם בכל עוז כדי לעזור לי לחוקק את החוק הזה. אני רוצה להודות לשר מיקי זוהר, שר התרבות והספורט, שגם התגייס לטובת מימון האירוע הזה, נבצר ממנו להשתתף איתנו כאן הערב, אבל מגיע לו בהחלט יישר כוח. לראש עיריית ירושלים, מר משה ליאון, על התמיכה והשותפות בדרך. לדוקטור יגאל בן שלום, שביחד עם בנו עדיאל, היקרים מאוד, ליוו את המחקר ההיסטורי. חלק מהתכנים שראיתם פה הערב הם דייקו וחקרו והעניקו מימד עומק שמכבד את הדור שעלה ואת הדור שממשיך את דרכו. אני מבקש להודות לחברת ההפקה עזריאלי הפקות, צוות מקצועי מאוד, כפי שראיתם. לסמדר שחל שעומדת כאן מאחורה, ומגיע לה באמת באמת שאפו גדול על הכל. לאביטל היקרה מעזריאלי הפקות, ויש לי שני יועצים מקסימים וטובים, כאלה שקשובים לכל אחד ואחת מכם, אסף ריאני ומאיר עטיה שנמצאים כאן איתנו. מגיע להם, באמת באמת מגיע להם. תודה רבה לאשתי היקרה שיושבת כאן בקהל, נעמה, וחמותי היקרה נאווה, ולבת שלי בתיה. יהי רצון שכשם שזכינו לראות בקיבוץ גלויות תימן, כך נזכה לגאולה שלמה ואמיתית בקרוב. תודה רבה.
عيالتهن بقولوا تسمخني وبالليل بضحكوا ملوني عيالتهن بقولوا تسمخني وبالليل بضحكوا ملوني لا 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 חבר'ה, אני רוצה לשמוע אתכם. שבויים, שבויים. אתם, חזק. יאסוף זרויים, יאסוף זרויים. יאסוף זרויים, יאסוף זרויים. יזין על התימון. אהבת הדסועל לבבי נקשרו אהבת הדסועל לבבי נקשרו ואני בדוח שלו פעמי סוללים ואני בדוח שלו פעמי סוללים شرهم الأهلالين تخشار سيار شرهم الأهلالين كلهم معروفين סבא וסבתא שלי עלו במבצע כנפי נשרים, עם העלייה הרחבה מיהודה תימן. הם מספרים שזה זיכרון כאילו מאוד מרגש, פתאום לעלות לארץ, לארץ הקודש.
סבתא סלמה, הייתה סבתא רבא שלי, וכשהחליטו שהם עולים לארץ, לאמא שלה היה ברור גם שהיא לא מוותרת על זה, אבל אמא שלה לא הייתה יכולה ללכת. ואנשים מספרים שהם זוכרים את סבתא סלמה סוחבת אותה על הכתפיים, כל הדרך מאיפה שהם גרו בתימן עד לשדה תעופה, שזה היה בערך מסע של כשבוע. סבא עלה עם ההורים שלו, עם האחים שלו, עם כל המשפחה המורחבת. הם כל כך רצו לעלות לארץ הקודש, הייתה בהם תשוקה אמיתית. הדרך הייתה מאוד מאוד קשה, חלק היו רכובים על חמורים וחלק אשכרה הלכו ברגל. היו אפילו כמה שנפטרו תוך כדי הליכה ונקפאו בצד הדרך. סבתא שלי מספרת שהיא הייתה אחראית בין האחיות, עטפו אותה בחגורות של הכסף, ו5 חומשי תורה. אלה היו שני דברים שהיא לקחה איתה לאורך כל הדרך. סבא שלי, סבא שלמה, היה משפחת מנהיגים, משפחת קהלני. אבל מרגע שהוא הגיע לארץ, הוא באמת עשה כל מה שאפשר לעשות כדי לעבוד וכדי להתקיים. כילד ששומע את הסיפורים האלה, אני מתמלא בתחושת גם גאווה וגם הבנה שאני צריך להמשיך את הדרך הזאת, שיש לי מודל לחיקוי. כשראיתי בתור ילד קטן את סבא, ראיתי את הרצון שלו להקים פה בית, להפריח את השממה, ולמדתי ממנו על אהבת הארץ, אהבת המולדת. סבא וסבתא עלו לארץ מתוך טעמים של ציונות, אמונה, מסורת, ומרגע שהם עלו לארץ, מה שהקימו בית, שאלה היו הערכים שעליו הוא התבסס. סבא וסבתא שלי באמת הקימו משפחה עם הרוח של תימני חב"ן, שכולם לוחמים אחד-אחד. גם אצלנו במשפחה זה עבר. וגם אני הייתי מפקד בגולני בעקבות אבא, ושם אני הלכתי להיות מפקד נמר. אנחנו מנקים את הנמר אחרי התקפה, ובהתקפה עצמה היה מג שהיה תקול. 2 חבר'ה טיפלו במג, אחד החבר'ה הוא שחרר צור של 3 כדורים, ופוגע לי ביד. באותו רגע אני מבין שהלכה לי היד. נכנסנו לאחד האיתורים, ואז פשוט רואה צרור על הפתח, לדלת, מקבל גם כדור ברגל. הגעתי לכאן, לשיבא. אני כאן 5 חודשים. יש פה מלחמה יומיומית לחזור לחיים. התגייסתי לקרבי, חטיבת גבעתי לגדוד שקד. נכנסנו לעוד סבב לחימה. אני עם החבר'ה של הממ"מ, אנחנו מתארים את הקומה התחתונה, ובעצם 2 מטענים מתפוצצים שם, ושנינו ביניהם, אני והממ"מ שמאחוריי. אני מפונה לשיבא, שם אני מורדם ומונשם יומיים, אחר כך אני עובר לשיקום. ברוך השם, היום אני הרבה אחרי. נכנסנו לכפר מסל ג'בל. בבית השלישי שנכנסנו אליו נתקלנו בחוליית מחבלים. היה שם קרב ארוך. נפצעתי ברגל, פציעה מורכבת בכף הרגל, וזה מחזיר אותי הרבה לסיפור של סבא וסבתא. אני מבין את המשמעות לסיבה שאתה חי, שבשבילה אתה פה. אין לי ספק שבהחלטה הזאת ובהבנה הזאת הערכים שעברו אליי מבית אבא ומוקדם יותר מבית סבא וסבתא היו נוכחים. זה עובר בדם, האומץ והערכים והחינוך של אהבת הארץ, ולהילחם עליה בכל מחיר. וכבוד גדול שנפלה בחלקי ההזדמנות להגן על ארץ הקודש שאבות אבותיי חלמו להגיע אליה, להתיישב בה. הייתי אומר לסבתא סלמה שאני ממשיך את מה שהתחלת. זה המשך של סבא, של אבא, שנלחמו, ועכשיו תורי. איזו זכות יש לנו, זה הדור שגדל כאן, איזה נוער, איזה לוחמים, איזו רוח לאומית מפעמת בליבם, הילדים והנכדים של דור העלייה, אותם גיבורים שעלו לארץ למרות הכל, והם הדור הבא שגדל על ערכי האבות והאימהות עלו מתימן, ממשיכים את אותה הגבורה, אותו האומץ, אותה אמונה, והערב, בשם כולנו,
אנחנו רוצים לומר להם תודה, ואני מזמינה שוב לבמה את דוקטור יגאל בן שלום, אלוף במילואים אביגדור קהלני וחבר הכנסת יוני משריקי, כדי להעניק תעודות הוקרה ושי מיוחד ל3 מלוחמי צה"ל בני העדה התימנית שנפצעו בגופם ועמדו בגבורה במלחמת חרבות ברזל. וכעת נקבל בכבוד גדול את ארז קהלני. אהרון יחיאל אהרון, שהגיע לכאן הערב הישר מניתוח שעבר בשבוע שעבר. ואת יהונתן מעטוף. שמע גלי אשר ישמע בגלת והו אלהם מגבל התפילת. שמע גלי وعنا لخول صدق وحسين أشره يوم بخول دربك هلاث وهو عنا لخول صعق وقرب وخل بوئيم لفونا خول حلاث وهو رحوم وها حنون وها طاب وها حسين وها مربى محيلات. شمع قالي أشار يشمع بقلات وهو إلها ما قبلها تفيلات. شمع قالي תודה רבה ללוחמים, למכובדים, תודה רבה לגיבורים. אתם השראה לכולנו, תודה רבה. איזה דור. עכשיו אל תירא ישראל, אל תירא, כי גורני לא אתה, והרגי משג מי לא ירא, מי לא ירא. אל תירא ישראל, אל תירא, כי גורני לא אתה, והרגי משג מי לא ירא, מי לא ירא. כל הזמן יש לכולנו מגדול ועד קטן, ימים יפים וגם פחות, וביניהם תשובה לכל השאלות. יש אלוקים אחד גדול, ובעולם הזה נותן לנו מקום, בין אפלה לקרנו, את הנדיר אנחנו מצליחים לבחור. וזה ידוע, חיים במתנה, הכל צפוי והרשות נתונה. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומע
ישראל, עם ישראל חי. אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים, עם ישראל חי. בעליות בירידות, גם בשעות הכי קשות. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אז מי יכול עלינו? כי יש לנו עוד מדינה, תעשה שלום בינינו, שמור על חיילינו, כי לא אתה אמונה. שירו איתי ביחד כולם. שמונה עלינו כמו ילדים, שמונה ואל תעשו, תן לנו עוד לשמחת נרות, תן לנו כוח עוד פעם. שמונה עלינו כמו ילדים, שמונה ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו גם נאור. אמן, אמן, אמן. למה רדומים שם למעלה? תרימו ידיים, ידיים, קדימה! איזה יופי! השם הוא אבא טוב והוא תמיד מתפאר בי, רואה לי רק את הנקודות הטובות. רואה שאני רוצה להיות טוב, רק לא יוצא לי, חסרות לי כולה כמה תפילות. רצון שהיה לי, עשיתי לא אמרתי נואש, רואה בביזיון שלי בפעם שהרגשתי, התחלתי כל פעם שוב מחדש. כי השם יתברך, כי השם יתברך, איזה יופי! על הרגליים, על הרגליים! יהיה לי עוד יותר טוב, ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. יהיה לי עוד יותר טוב, ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. ותמיד יהיה לי, יהיה רק טוב. בר צברי, תודה רבה. איזה שמח עשו לכם. הערב הזה מספר את סיפורם של העולים, אבל הוא מספר לא פחות את סיפורם של ממשיכי הדרך. הדור הצעיר, זה שנושא בגאווה את מסורת האבות, בהחלט מחיאות כפיים. זה ששומר על המנגינות, זה ששומר על הלימוד, על הצליל והלב, בדיוק כמו שנשמרו בתימון מדור לדור. ילדי המורי מפרדס חנה לומדים קריאה מסורתית תימנית באותה הדרך, באותו הניגון ובאותו הדיוק שבו למדו אבותיהם וסביהם בתימן. אז הדור ממשיך והמסורת ממשיכה והרוח ממשיכה לפעום מדור לדור. וכעת נזמין את ילדי המקהלה. כל ילד, שימו לב, נושא בידו תמונה של סבא או סבתא שלו. סיפור משפחתי קטן שהוא חלק מסיפור גדול של עם. כל תמונה היא מסע, כל פנים זיכרון. כל ילד הוא עדות חיה לכך שהמסורת הזו לא נשכחה והיא חיה כאן בארץ ישראל בלבבות הבנים והבנות של הדור החדש. תראו אותם, איזה יפים הם.
עם הסימונים. ילדי המקהלה יחד עם הזמר בר צברי. בשיר דור דור, ואת המילים כתב דוקטור יגאל בן שלום, מתוך הערכה עמוקה למורשת אבותיו והוקרה לעולים מתימן. מי שהלחין הוא הזמר והיוצר שגיב כהן. שירה מאב לבן, מקדשים את המסורת, מנגינות נוגעות ללב, עוד בטרם כתוב ידעתי, כל אבי כבר התנגן, פיוטים של חג שמעתי, שירי שבת הרטיטו לב. אדון הכל שמיים לכל על כל אלה פה גדלתי, כך גידלתי את הבן. אדון הכל שמיים לכהן לי ומפיהם, הניגונים שאז ינקתי ממשיכים להתנגן. שיר מזמור וקול תודה לפייטנים של הגולה, רעבים גם צמאים, שרו שיר לגאולה, אל הארץ המובטחת, צעדו בלב מדבר, אמהות נושאות על שכם, תינוקות של בית רבת. שירו איתנו. אדון הכל שמיים לכהן לי ומפיהם, על כל אלה פה גדלתי, כך גידלתי את הבן. אדון הכל שמיים לכהן לי ומפיהם, הניגונים שאז ינקתי ממשיכים להתנגן. איפה מחיאות כפיים לילדים הנפלאים האלה? ואתה תשמור עליי, ברחתי ממך רחוק מדי, אל תשאיר אותי לבד. צעקתי די, ימים קשים אומרים עליי, והלוואי תהיה לי שמש לחיי. אדון הכל שמיים לכהן לי ומפיהם, כל הצלילים אותם שמעתי ממשיכים להתנגן. ואנחנו פה בארץ 2 דורות 70 שנה ממשיכים את השושלת, את מחרוזת השירה. נמשיך את השירה מכאן ועד הנצח. אמן. איזה יופי, תודה רבה למקהלת ילדי המורי ובר צברי. אשריכם ילדים מתוקים שאתם גדלים כאן בישראל, כי אני רוצה לומר לכם, תראו אותם איזה יפים, איזה ציציות, איזה פאות. בגיל הזה בתימן, ילדים חמודים ומתוקים, היו כבר דואגים לחתן אתכם. אז טוב שאתם פה בארץ.
תישארו איתנו עוד רגע, כי בערב הזה שמענו את הסיפורים, את השורשים ואת הגבורה. ראינו את הדור שעבר את הדרך ואת הדור שממשיך אותה. מסורת שנשמרת, כמו שאתם רואים פה, רוח שלא כבתה, ועם שצועד קדימה מדור לדור. ועכשיו כולנו ביחד, דור העולים, דור הבנים ודור ההמשך, נעמוד לשירת ההמנון הלאומי, שירת התקווה. שירתו של עם שקם, עלה ושב ובנה את הבית בארץ ישראל. התקווה. כל עוד בלב הפנימה נפש יהודי הומיה ולפת מזרח קדימה עין לציון צופיה עוד לא אבדה תקוותנו התקווה בת שנות 2000 להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון וירושלים להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון וירושלים. תודה רבה לכולם. לפני שנסיים, נתפלל ביחד כולנו לחזרתו הביתה של החטוף האחרון רן גבילי, זכרו לברכה. ביציאה מחכה לכם שי קטן, מזכרת מהערב הזה. סעו לשלום ולילה טוב.